ביום שישי בצהריים בחוף הים באשדוד, הופעה של חנה גור במסגרת אירועי לחגוגוסט של משרד התרבות. הזמרת אתם רואים על הבמה בבגד ים, חולצה, כסי את עצמך, הורדי מהבמה, זה מה שאומרים לה. שלום. ערב טוב, רפי. אני פשוט תוהה מה הפריע להם בלבוש שלך. אני באמת לא יודעת, אנחנו באותה תהייה. קיץ, אוגוסט, 12 בצהריים, חוף הים. מי אמר לך מה? מי אמר לי מה? נציג של ההפקה ביקש, עלה לבמה וביקש להתלבש בעצם. ברגע שסירבתי, אז הוא אמר שהוא ייאלץ להוריד אותי מהבמה. האמת שדי סירבתי גם לזה, אבל ככה ניסיתי למשוך עוד איזה שיר או שניים, עד שכבר בשיר הרביעי ששרתי ראיתי שהוא עולה לבמה ומאחוריו עולה גם שוטר. באותו הרגע הבנתי שהמצב מחריף, והחלטתי פשוט לא להיות חלק מהחרפה הזאת. למרות שצריך להבהיר, המופע הוא על חוף הים. אמת, המופע על חוף הים. אז את מצליחה להבין מה הטריד את מנוחתם? לא, אני ממש לא מצליחה להבין, כי אני אשדודית, אני בת ים, בוא נגיד ככה. אצלנו באשדוד אתה חי בתוך בגד הים שלך בעיקרון. ולי זה היה נראה מאוד מאוד טבעי להגיע להופעה בשעה כל כך, אתה יודע, של חום, וללבוש הכי פחות שאני יכולה, אך ורק מטעם הנוחות. באמת שאין פה מן הפרובוקציה, זה לגמרי יצא מכלל שליטה, למרות שאני מאוד משתדלת לשמור על שליטה בעניין. כי אני באמת עומדת מאחורי זה שכל אמן זכאי לחירות מלתחתית, אמירתית, ואני אשיר מה שאני רוצה לשיר, כמו שאני אתלבש, בדיוק כמו שאני בוחרת להתלבש, וזה לא אמור לפגוע בכלל הציבור. מה בכל זאת המפיק אומר לך שאת מבקשת עוד הסברים אחרי שאת יורדת מהבמה? אז זהו, אני ביקשתי עוד הסברים, והוא אמר לי הוא קודם כל אמר את דעתו האישית, ולאחר מכן הוא אמר שזאת החלטה שנתקבלה, והוא נאלץ לפעול על פיה. אבל אולי אם זה פגע ברגשות של חלק מהקהל שראה אותך שם בחוף, אולי צריכה להיות פחות עקרונית ולהתפשר. הכל בסדר, הם לא חייבים להיות נוכחים אם זה לא נעים להם. הכניסה היא חופשית, ולכלל הציבור, זה לא הופעה שמיועדת לקהילה מסוימת או למגדר אחד, זו הופעה לכולם. ושוב, מתוך האומנות שלי, מתוך הרצון שלי יהיה פשוט נוח ונעים על חוף הים. זה לא בא לפגוע באף אחד, זה לא אמור לפגוע באף אחד. אני פשוט תוהה מה כל כך מפריע בלבוש ים די שגרתי. אוקיי, אז אם תמשיך להסתכל, אז אני חושבת שבעצם יש לנו פה גם איזה משהו ככה, איזה אג'נדה נסתרת, כי בוא נגיד את האמת, אם אלה היו איזה שהם עופרים קטנים וחמודים, זה לא היה כל כך מטריד, הם פשוט, אתה יודע, קצת גדולים מהממוצע ומאוד בולטים. אז יש אנשים שכן יכולים לקחת את זה לפן הפרובוקטיבי ולהגיד שזה גס ומוגזם, אבל לא, כמו שאמרתי, אני מאוד נוח לי בבגד ים, אני מאוד נוח לי בגוף שלי, במוח שלי, בראש שלי, בנשמה שלי. גם העופרים הם לגמרי שלך, אף אחד לא יתערב לך בעניין הזה. מדויק מאוד, מאוד מדויק. חנה גור, תודה רבה ששוחחת איתנו, ומיד נשמע את התגובה. תודה לך, רפי. להתראות. להתראות.